יש כאלה שמדברים על מה שנקרא היום כהצבעה אסטרטגית. נניח, הליכודניקים החדשים, הם באים ואומרים, תשמעו, אנחנו רוצים להשפיע מבפנים, לא בטוח שבתפוסי הצבעה לבחירות הכלליות נצביע כפי שאנחנו מתפקדים. המון עושים זאת. מה שקורה, אני חושב, אני מגיב למציאות הפוליטית שבה אנחנו חיים, שהיום המפלגות הן מאוד מאוד לא הומוגניות. יש להם המון המון, בוא נאמר, אג'נדות. ויש כאלה שאומרים, אתה יודע מה, אני אכנס למפלגה הזאת של האג'נדה הזאת, אני כמו שאתה יודע, בזמנו, קיבוצניקים אכן התפקדו לקדימה, הצביעו עבודה. טוב, אני שאלתי את מר יונה, את חבר הכנסת יונה על הדבר הזה, כי זה נראה לי מטורף. עומדת חברת מרב מיכאלי בשיחה עם קיבוצניקים ואומרת להם, תתפקדו לליכוד ותשפיעו על ה... אומרים, אל תתפקדו, סיפור כמובן, צריך לומר, של ישי פרידמן במקור ראשון, אל תתפקדו לעבודה, תתפקדו כל הקיבוצניקים לליכוד ותבחרו את הרשימה. כלומר, מה אומרת? אין כבר משחק פנימי, בואו נלך לדעתי זה גם עבירה, רק שהיא כמובן יש לה חסינות מהותית, אז היא לא יעמיד את הלדין. עבירה? אבל... למה עבירה? עבירה, אתה לא יכול לקרוא ברש גלי, okay. להתפקד לאנשים, להצביע למפלגה שהם לא יצביעו. למה? לא רק, אתה לא יכול לעשות דבר כזה. סור, זה סור. זהו, הכל נזונה. זה פגיע בשורה הבחירות. אבל זהו, שמעתי גם מדרור וגם היום מפרופסור יוסיונה, והם אמונים עליי שזה היה... בקטע אירוני, זאת אומרת, שהיא אמרה להם, אתם אלפים, זה, אז אולי תתפקדו לליכוד וזהו. שאת זה אני מקבל. אני חושב שיש פה דבר אחר לגמרי, שמרב מיכאלי, המייצגת שלו, השמאל בשבר, היסטורי. היסטורי, רעיונית, אני מתכוון. מרב מיכאלי מייצגת רעיונות שהציבור הישראלי זה לא כיבוש או לא כיבוש, זה של פירוק התא המשפחתי. לא נכון. של חד... היא אומרת את זה במילים שלה. מה לא נכון? היא אמרה את זה במילים שלה. תנו לו לסיים לדבר, ואחרי תגיב. היא אמרה, את רוצה שאני אצטט לו אותה? אני אצטט לך אותה, צריך להרכיב תאים משפחתיים שמורכבים משותפים, מאחים ואחיות, מיותר משני אנשים, שהציבור הישראלי הוא רחוק מאוד משם, והדבר הזה רק מייצג, בטח שהיא נפגשת עם קיבוצניקים. מה הסכנה לימין? איפה הסכנה לימין? שגם הימין היה שם ב-2005-2006 בשבר גדול, מכאן השמאל, ברגע שהוא ילמד לנער את האוטסיידרים האלה שהשתלטו עליו, יש להם מקום, הם השתלטו עליו, הם יכולים לפרוח בדיוק כמו שהימין פרח. אתה יודע מה ההבדל? ואותנו זה מסכן. הימין, פליישמן, מסכים הכל. הימין אבל למד את הלקח, הימין עשה חשבון נפש, הימין אמר, טעיתי, שגיתי, הוא שינה את הכיוונים שלו. איתן כבל, נחמן, שאתה רואה ניצנים כאלה. אבל אתה רואה את ההבדל, שאצלנו, שאצל הימין עשו חשבון נפש, אנשים הצטרפו ובאמת הצטרפו, אני זוכר, סמינריונים, הופרה בכל מיני מקומות. אצלהם, איתן כבל אחד קם ואומר דברים שלדעתי פשוטים, אז אתם רוצים לזרוק אותו מהמפלגה. הורגים אותו, לא? כן, אגב, אם קוראים את הנאום, אגב, הידיעה במקור ראשון מעולה, אם אתה קורא את הנאום המלא של מיכאלי, אתה רואה, גם היא מתייחסת בדיוק לדבר הזה, היא אומרת, תראו מה קרה לנו השמאל, נהפכנו לשוטרים של מוסר במקום לאנשים, במקום לקבל אנשים חדשים, היא נתנה לקיבוצניקים בראש, אבל היא שוטרת המוסר הכי גדולה. אם אתם רוצים להשפיע, תתאגדו, אל תהיו כאלה בחנים, זה היה נאום באמת באמת... עכשיו מעבר לזה, מה שהם אומרים, הרי אתה בעצמך, יש נאום אפשר אותו ביוטיוב, שאתה נכנס בסוף. על הדבר הזה, על ה... כאילו, מה, אתה מבין? מה העניין? מה יהיה איתכם? חשבון הנפש פה. טוב, דנה. אני לא יודע, צריכים לשנות פאזה למשהו יותר מקבל ו... אולי יותר יהודי וישראלי, יכול להיות? זה היה נאום מנהיגות מאוד יפה של מיכאלי, ובכלל מרב מיכאלי היא פוליטיקאית ראויה ביותר לדעתי. לצערי הרב, יש לה רעיונות רדיקליים, מעניינים ושוברי מוסכמות, שאף אחד בהיסטריה הכללית שקורית פה במדינה לא מקשיב להם, אלא רק מעפתים אותו לכותרת. לא נכון, הקשבנו, וכשהיא ביקשה להגיב, היא אמרה שהיא לא אמרה את זה. אתה לא יכול לדון עם אדם שאומר שהוא, לא אמרתי את זה, דברים שהוא אמר בווידאו והכל מצולם ומתומלל. למה שהיא כל כך חשוב לך, מרב מיכאלי, למה שאני אשב איתה ותקשיב בדיוק מה המסר שלה? ניסינו איתה, היא הכחישה שהיא אמרה את הדברים. אני מזמין מכאן, אני גם היום, תדברי איתנו. כל הנאום הזה לקיבוצניקים היה כפול מהאורך, אתה יודע למה? כי אמרה תבחורנה ותבחרו, כל הדבר היא אמרה גם גבר וגם אישה, ואני מודה שזה...